צומת בית אל עובדיה, בעייתי ביותר, סכנה בטיחותית, יום יום, שעה שעה. אנשים שעולים, על מכוניות שעולים כיוון רחוב עובדיה, נוסעים במהירות גבוהה בחלק גדול מהמקרים, ומכוניות שבאות מכיוון בית אל, למרות שיש שלט עצור, לא עוצרים, ויש כל יום יש סכנת התנגשות. הצומת הזאת אמנם היא שופצה ועברה איזה שדרוג ב-2018, אבל השדה ראייה נותר בעייתי, בייחוד שאנשים חונים גם בצומת, והשדה ראייה נחסם עוד יותר. פניתי לגורמי המקצוע בעירייה עוד בשנת 2018, אחרי השיקום של רחוב בית אל, והם הסכימו איתי שיש מקום למחשבה מחדש וליצור תנאים יותר בטיחותיים, ולעשות מחשבה מחדש על הצומת הבעייתית הזאת. לצערי היה הערב אחרי כמה שנים, עדיין לא בוצע כלום. אני פניתי בחודש מאי למחלקת פניות הציבור בעירייה, וביקשתי לבוא לפה עם אנשי המקצוע, ומיד לבצע פעולות שישפרו את הבטיחות בצומת הזאת. כרגע עדיין לא נהניתי, אני מקווה שעדיין גורמי המקצוע ומחלקת פניות הציבור יפנו אליי, נעשה סיור בצומת. יש עוד צומת בעייתית בצומת התשבי בית אל, על יד הסופרמרקט, שגם היא בעייתית מבחינת שדה ראייה, ואני מקווה שיבואו בהקדם ויעשו תכנון מחדש של הצמתים האלו. יש, אני מדגיש שוב, בעיה של שדה ראייה, ושככל שיעשו את זה יותר מוקדם, זה יהיה כמובן יוסיף לבטיחות וימנע, ונקווה שימנע תאונות, ושכל וכל יום יעבור בשלום.